לפעמים דווקא השכן והמכר והחבר לספסל בבית הכנסת התמים והפשוט והשקט, הוא בכלל לא רעשני, בכלל לא מכירים אותו, דווקא בזכותו יש ברכה לעם ישראל. לפעמים דווקא בזכותו אין צרות לעם ישראל. דווקא בזכותו הגאולה תגיע בסוף. לא בזכות כל הרעשנים והחכמולוגים והפיקחים ובעלי הכישרון. דווקא עם התמימות הפשוטה והקשרה והישרה. זה מה שבעולם רוצה בעולם הזה. קראו לו רבי משה חגיז, זה היה השם שלו. הוא דרש בליל שבת בבית הכנסת. הוא מביא בספרו משנת חכמים, שהיה רב שדרש בליל שבת בבית הכנסת, על המעלה של לחם הפנים. מה זה לחם הפנים? זה לחם שהיה בבית המקדש, היו רופים אותו כל ערב שבת יום שישי, הוא היה נשאר טרי וחם, עם הדים שיוצאים עד השבוע, עד יום שישי בשבוע לאחר מכן, כלומר במשך שבעה ימים, הוא היה נשאר טרי על השולחן בבית המקדש, כאילו שאפו אותו לפני דקה וחצי. ממש טרי, חם, נעים, איזה מרקם קטיפתי מושלם. עכשיו, אותו רב בא ודרש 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 בעניין לחם הפנים, באמת דרש דרשות גדולות מאוד, ואז תוך כדי הדרשה שלו הוא אומר כמה ניסים נעשו בבית המקדש בגלל לחם הפנים. טוב, היה יהודי אחד פשוט מאוד בקהל, בציבור, ששמע את זה, אמר איזה יופי. עכשיו, הוא לא שם לב שהלחם הפנים היה קיים דווקא מתי שהיה בית המקדש קיים. היה בטוח שגם בדורנו זה קיים. הוא בחזר מהשיעור בליל שבת לבית, לפני שהוא התחיל, אשת חיל מי ימצא, אמר לו אשתו, אשתי, אל תשאלי איזה ידע קיבלתי. מה הרב אמר בבית הכנסת? הוא אמר, כן, כן בעלי. אתה אף פעם לא חוזר ככה עם אורות, הנה. מה קרה עכשיו? עד שלי הרב אמר שיש כזה מושג, שמניחים לחם, מביאים לחם לבורא עולם, והוא נשאר טרי, מליל שבת עד ליל שבת לאחר מכן, ואדם זוכר להרבה הרבה הרבה מאוד ניסים, עם אותו לחם הפנים מיוחד. וגם היה בבית המקדש וכו'. אשתי, יש לי בקשה אליי. מי שבוע הבא ביום שישי? ככה הוא אמר לה, מי שבוע הבא ביום שישי, את מכינה. כל יום שישי, כמה חלות? אני נכנס לבית הכנסת, פותח את ארון הקודש, קרא בית כנסת, זה כמו בית המקדש, בית מקדש מעט, זה נקרא, פותח את ארון הקודש שבו שוכנים הספרי תורה, ומניח שם כיכרות לחם. ואני אומר לבורא עולם, זה בשבילך. ובטוח שבורא עולם ישמח מאוד ויוכל, ויקח את זה לעצמו. אמר לו אשתו, וככה נזכה לניסים. אמר לו אשתו, בעלי, כל אשר תאמר, אעשה. אישה כשרה, עושה רצון בעל. הגיע יום שישי, בעלה הכין מראש, קנה קמח, כוסמין, כוסמין לבן, מובחר, טוב, איכותי, רציני. אמר לי, אשתו, אשתי, בבקשה. אהבת חלות כל כך טובות, איזה חלה, איזה יופי, איזה זה כלי וענבהו, איזה נוי של חלות. הוא בהרים את הכל כזה ביד, על מגש. בא בשמחה לבית הכנסת, מוקדם, שלא יראו אותו. פתח את ארון הקודש, הניח שם את החלות. מה זה בשמחה, בהתלהבות? נשק את הספרי תורה, סגר את ההיכל, הלך לדרכו. הוא בא חוזר לבית הכנסת בתפילת שבת, כל כולו שמח וטוב לב, מה זה מאושר? בבוקר למחרת, בשבת בבוקר, הוא קם מוקדם, רצה לראות שפותחים את ההיכל, להוציא את הספר תורה. האם ברור עולם קיבל את החלות שלי? הוא בא למחרת, על הבוקר מוקדם, הגיע הזמן של הוצאת ספר תורה. מה הוא רואה? איפה החלות? נעלמו. איך הוא התרגש. החליט לקנות את כל העליות בספר תורה, ולחלק את זה לאנשים בתור הכרה. רוב השמחה שהייתה לו. קנה עליית כהן שלישי, רביעי, חמישי, שני, התחיל לחלק לאנשים. בא לבית שלו, אשתי, איזה יופי, ברור עולם, קיבל את החלות שלי. איזה לחת רוח עשינו לו, בזכות זה נזכה, אני ואת, איזה נכדים, איזה פרנסה, איזה כולם. שבוע לאחר מכן יום שישי בא קמה קמח כוסמין מובחר, אשתו באה הפתח חלות רציניות, בא עשה את זה בבית הכנסת, הניח בארון הקודש, עוד פעם, המתין את שבת בבוקר, קם, החלות לא נמצאות.
איזה יופי! אמר, בורא עולם קיבל את זה, איך הוא שמח! יונתן, שבוע שלישי עוד פעם! קנה לי שתו לחם כוסמין, בא, הפתח חלון בשמחה, בהתלהבות, מה זה רציני והכל? בא, הניח בארון הקודש למחרת, פתאום חלון לא קיימות. הגיע השבוע הרביעי, קנה לי שתו עוד פעם חלון, איזה שמחה. עבור עליו שלושה שבועות, מה שבחיים הוא לא חווה. זו הרגשה רוחנית, איזה שמחה פנימית, משהו פלאי. הביא לי שתות הקמח, הפתח חלות. שמחה! בא, הביא את זה לבית הכנסת, פתאום על מזלו באותו שבוע, מי ישב בבית הכנסת? הרב של המקום, רב הבית הכנסת. אהבתם? הרב הסתכל, מכין את השיעור, למד, הוא רואה שאותו אחד בא, פותח את ההיכל, שם בפנים חלות. הרב קם במקומו והתחיל לגעור בו, אתה לא מתבייש! אתה מזלזל בארון הקודש? זה מקום שמיועד אך ורק לספרי תורה! זה מקום קדוש! תשמיש קדושה נקרא ארון הקודש! איך אתה עושה את הדבר הזה? אתה מזלזל! הרב בא וגער בו, מסכן אותו אחד, נפגע. באותו רגע נפלו פניו, התחיל לבכות. אמר לו, הרב, למה אתה אומר לי את זה? כבר שלושה שבועות עושה את זה. זה השבוע הרביעי, וברור העולם לוקח את החלות שלי, אתה יודע את זה? לוקח! פותחים כולנו את ארון הקודש בשבת בבוקר, ולא רואים שם חלות. בורא עולם לוקח את החלות הרב! הרב היה בהלם. יש כאן משהו מאוד מוזר. אחרי כמה דקות מי נכנס לבית הכנסת? הגבאי! שמש! הרב קורא לגבאי. ולמה הוא מספר? הוא בא, שם כאן חלות. ממש בורא עולם לוקח את זה, ואני לא מבין. הגבאי התחיל לצעוק, אמר הרב, סליחה, סליחה, אני מתנצל! הייתי מגיע כל פעם ביום שישי לבית הכנסת. לפני התפילה, בסדת הספרים של ההיכל, לדעת מה לא רוצה ראשון, מה לא רוצה שני, מה לא רוצה שלישי. אני עושה סדר. הייתי רואה חלות חמות, דריות טעימות. הייתי מה זה מאושר. לוקח אותם לבית שלי, אני כבר שלושה שבועות אוכל מהחלות האלו. נהנה כל כך, שמח, מודה לבורא עולם על החלות שהוא שולח לי. מה? באותו רגע, אותו יהודי שמניח, נפלו פניו פעם שנייה. איזה נפילת פנים מסכן. הרב בא פנה לו, אמר לו, אתה רואה איזה בורא עולם לוקח את החלות שלך? מה הקשר בורא עולם הוא? זה נראה שהסיפור הסתיים, אבל ההמשך יותר קשה. זה היה יום שישי, בשבוע הרביעי. כולם באו לבית הכנסת, פנו תפילת שבת, אותו יהודי הלך לבית שלו, פניו שבורות ורצוצות, פניו נפולות לגמרי, ובלילה הולכים לישון. הארי ז"ל, רבי יצחק קרוי, הארי ז"ל, גדול המקובלים, נגלה בחלום לאותו רב בית הכנסת. תראו את הלשון שהארי ז"ל אמר לו בחלום. תראה איזה משפט. רותם, צב לביתך, צב לביתך, כי נגזרה עליך מיתה. תראה איזה משפט חמור מאוד. כי מיום שנחרב בית המקדש, משפסק לחם הפנים, כי נחרב בית המקדש, לא הייתה עוד שמחה לבורא עולם כמו מעשה האיש הזה וגודל תמימות ליבו. אותו רב התעורר בבעלה, לא האמין. אומר לו הארי ז"ל, אתה בן מוות. אתה בן מוות. כי אותו יהודי שבא מהלב, עשה מעשה תמים, הוא ואשתו. עשה מעשה כל כך מלב טהור, מלב זך, לב נקי. לא היה אדם שעשה נחתוך לבורא עולם. ומתי שנפסק לחם בפנים? חוץ מאותו יהודי פשוט, ששם לחם בארון הקודש. ואתה ביזית אותו, פגעת בו, השפלת אותו. אתה ציירת את בורא עולם. אתה בן מוות. ידידי וראי, אתה יודע מה כתוב כאן? תפסיק להעריץ את המוצלחים, את הכישרוניים, את הגאונים, את בעלי הממון, בעלי המשרה, את הגדולים בעם! ולבזות ולהשפיל, ולא להתייחס לאותם פשוטים, לאותם תמימים, שעושים עבודה, מה זה תמימה מהלב? האדם אוהב להתחבר למוצלחים, למצליחים, לגדולים! הגאולה והישועה והשמחה האמיתית לבורא עולם שקורה בעולם, זה בזכות אותם תמימים ופשוטים שעובדים את בורא עולם.
בצורה באמת, מלב נקי, מלב זך, מלב טהור, לא מאף אחד אחר. ודאי שהם אנשים גם מוצלחים, גם גדולים וגם טובים, עובדים את השם, ודאי שזה מושפע, זה בסדר גמור. אבל לא לזלזל אף פעם באותם תמימים פשוטים. ומעל הכל, היסוד הגדול שניקח מהדבר הזה, זה יסוד אחד. מה בורא עולם רוצה מאיתנו? מה גורם שמחה לבורא עולם? מה גורם להשם? עושר אמיתי, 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 שאין כדוגמתו? מה גורם לבורא עולם? באמת אבל, נחת רוח כאילו שבית המקדש קיים, עבודה תמימה של יהודי, פשוט, אבל שעושה מלב זך ונקי וטהור, ואין למעלה מהדבר הזה. זה נחשב כמו בית המקדש, למרות שלצערנו הוא נחרב ולא קיים. שנזכה שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.